שלום וברכה לכל חברי קהילת תת-תיים. שמי גד כהן ואני אשמח ללמוד איתכם תורה מתוך הפרשה, פרשת השבוע, פרשת פקודי. אנחנו לא תמיד נוהגים לפגוש את פרשת פקודי בפני עצמה, משום שרוב השנים היא מחוברת לאחותה הקודמת לה, פרשת ויקל. ויקל פקודי מחוברות. השנה מעוברת, ברוך השם, נוספו עוד כ4 שבועות לשנה, אז פרשת ויקל פקודי נפתחת, בעצם ויקל לחוד, פקודי לחוד. פרשה שלנו חותמת בעצם את חומש שמות. חומש שמות הוא החומש שבו השכינה שורה על ישראל. ואם בהשראת שכינה אנו עוסקים, אנחנו יודעים שממש בסוף הפרשה מופיע הפסוק הבא, ואני קורא פרק מ' פסוק למד. אומרת התורה, ויכס הענן את אוהל מועד, וכבוד אדוני מלא את המשכן. בואו נראה מה אומר מדרש תנחומא על הפסוק הנפלא הזה. באתי לגני, זה בעצם שיר השירים. רבי ישמעאל בן רבי יוסי אומר, באתי לגן, אין כתיב כאן, לא כתוב כאן, אלא באתי לגני. מהי לגני? לגינוני. כלומר, למקום שהוא עיקרי מתחילה. במילים אחרות, הקדוש ברוך הוא, לפי מה שאומר פה רבי ישמעאל בן רבי יוסי, מגיע חזרה אל המקום שהיה המקום העיקרי שלו מלכתחילה. ובזכות עם ישראל הוא זוכה להגיע למצב שבאתי לגני, לגן שלי, לאיפה שבו אני גן. גן זה גם לשון שינה, כן, בארמית. מקום שבו זה העיקר שלי. המשך המדרש. שימו לב. כיוון שחטא אדם הראשון, נסתלקה שכינה לרקיע הראשון. חטא קין, נסתלקה לרקיע השני. חטאו דור אנוש, נסתלקה לרקיע השלישי. חטאו דור המבול, נסתלקה לרקיע רביעי. חטאו דור הפלגה, נסתלקה לרקיע החמישי. חטאו הסדומים, נסתלקה לרקיע השישי. חטאו המצריים, נסתלקה לרקיע השביעי. שימו לב, החטאים הם חטאים של האנושות. יש פה תיאורים של רובדים, של דורות מהאנושות לכללותה, שבעצם דרדרו את העולם. דרדור העולם, סילוק השכינה, היינו הך, משוואה הפוכה. עכשיו שימו לב להמשך המדרש. וכנגדן עמדו 7 צדיקים והורידו את השכינה מן העליונים לתחתונים ואלו הם. אברהם הורידה מן השביעי לשישי, יצחק הורידה מן השישי לחמישי, יעקב הורידה מן החמישי לרביעי, לוי הורידה. לוי היה האבא של קהת. קהת היה בעצם האבא של משה רבנו. לוי הורידה מן הרביעי לשלישי, קהת הורידה מן השלישי לשני. קהת היה סבא של משה, עמרם הורידה מן השני לראשון. משה הורידה מן העליונים לתחתונים. משה רבנו זה נקודת המעבר שבו השכינה חוזרת אל העולם הזה. אבל זה לא נגמר. ואימתי שרתה השכינה בארץ? שואל המדרש, תשובה, ביום שהוקם המשכן. שנאמר, פסוק שלנו, ויכס הענן את אוהל מועד, וכבוד השם מלא את הענן. שימו לב רבותיי, מה מחזיר את הקדוש ברוך הוא לעולם הזה, לרמה של השראת שכינה שמלוא כל הארץ כבודו, כמו שהיה מלכתחילה? מה מחזיר את הקדוש ברוך הוא לגינונו, לגנו? המשכן. ואני שואל, דווקא עכשיו הפרשה שחותמת את החומש הזה, מה יש בו במשכן? מה יש בו שיכול להוריד את השכינה לעולם הזה? אספר לכם סיפור על החפץ חיים. רבנו הגדול, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, זכותו תגן עלינו. לפני כ120 שנה, כשביקש החפץ חיים לכונן ישיבה במזרח אירופה בעירו רדין, הוא פרסם את העניין, כי אתם יודעים, בשביל להקים ישיבה, לא די בראש ישיבה וברבנים, שזה מאוד חשוב, אתם רואים רבנים, זה מאוד חשוב, אבל, איך אומרים, אם אין קמח אין תורה.
אם אין תורה אין קמח, אבל גם אין קמח אין תורה. והוא חיפש תורם, חיפש תורמים, והתפרסמה השמועה שהחפץ חיים מבקש להקים ישיבה. יום בהיר אחד מתייצב בפתח ביתו יהודי עשיר גדול, אינני יודע מה היה שמו. הוא מתיישב לפגישה עסקית עם הרב, אומר לו, כבוד הרב, יש לי הצעה שלא תוכל לסרב לה. חפץ חיים אומר, בבקשה, אני שומע אדוני. אותו יהודי מוציא מכיסו פנקס צ'קים, פנקס המחאות, כותב לרב המחאה ריקה. כלומר, חותמת שלו, חתימה שלו, וכל השאר ריק, תאריך ריק, והכי חשוב, הסכום ריק. אתם מבינים רבותיי? הוא אומר לחפץ חיים, תקשיב טוב, אני נותן לך צ'ק פתוח. תכתוב כמה שאתה רוצה, אני נותן לך את זה צ'ק מזומן, המחאה הבנקאית, אתה עם זה הולך, בונה ישיבה מן המסד עד הטפחות. מה שאתה רוצה, ספסלים, תקצוב לארוחות, לפנימיה, לשנה שלמה, מה שאתה רוצה. לתדהמתו של העשיר, חפץ חיים היסס רגע. חשב עוד רגע. אמר, שמע, אני מתנצל. אני חושב שהייתי רוצה. אני לא יכול. אני מתנצל. אמר לו, סליחה, ממתי מסרבים לקחת כסף? בצורה בלתי מוגבלת. אדוני, לא ביקשתי כלום. קח את הכל. חפץ חיים אמר, אני לא יכול. אתה מבין, אנחנו עומדים לבנות בית מדרש. ילמדו פה תורה. תורה זה השראת שכינה. אני לא יכול שאדם אחד יתרום את הכל. מקרא מפורש הוא. חפץ חיים מדפדף איתו, לא לפרשת פקודי אמנם, אלא לפרשה שפותחת את סדרת פרשיות הקמת המשכן. פרשת תרומה. אומר לו חפץ חיים, כתוב שם כך, דבר אל בני ישראל יקחו לי תרומה, כי אני רוצה משכן, אומר הקדוש ברוך הוא. ואיך עושים את זה? מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. לא ניתן להקים בית קדושה לקדוש ברוך הוא במעשה הרואי, מעשה גבורתי של אדם אחד. זה לא עובד. הקדוש ברוך הוא חפץ להשרות שכינתו בתוכנו כעם. הזכרנו פרשת ויקל, נכון? פרשת ויקל. איך פותחת הפרשה? הפרשה שתתאר את הבנייה המעשית של המשכן. היא פותחת, ויקל משה את כל עדת בני ישראל. רק כשמקילים את כולם, שייכת קדושה. אני רוצה לסיים. חברים יקרים, לא זה הזמן לגעת במאורעות החדשותיים, שזה אפשר לפתוח חדשות. אבל אנחנו עכשיו במצב של כיתוב גדול בעם ישראל. יש שסע בעם ישראל. דתיים בינם לבין עצמם, חילונים בינם לבין עצמם, וגם מול הדתיים. אתם ככה, אתם אחרת, נותנים ציונים אחד לשני, מקטלגים אחד לשני. נורא והיום. אם רוצים שכינה בעם ישראל, רוצים קדושה, רוצים ברכה, רוצים גשמי ברכה. אתם יודעים, שנה שלנו על הפנים עם גשם. רוצים ברכה. אין קדושה בלי ויקל. אין קדושה בלי משכן. במשכן בונים כשכל אחד אוהב את השני. לא לחינם תיקן רבנו הארי בצפת. הישיבה שלנו נמצאת בצפת, אורות הארי. שאתה לא פותח תפילת שחרית, את לא פותחת תפילת שחרית לפני שאתה אומר, הרי אני אוהב את כל אחד מבני ישראל כנפשי מיהודי. אם אני לא מתחיל עם זה את היום, אני לא יכול מתוך זה להגיע לתפילת שחרית. חייבים להיות מאוחדים חברים. תאהב את החבר שלך כמו שהוא. תאהב את הציבור השני, חרדי, חילוני, תכבד אותו במה שהוא, ונזכה לשרת שכינה בתוכנו, בגלוי. שבת שלום.